היי, זה אוסיף, ובסרטון הזה אני אדבר איתך על נושא קצת שנוי במחלוקת, וזה האם החברים שלך הורסים לך את ההצלחה בעולם הדייטינג. אני יודע שזה נשמע קצת לא הגיוני, כי חברים שלך אוהבים אותך, איזה סיבה יש להם לזה לעשות את זה? אז היום אני הולך לשפוך קצת אור על נושא קצת שנוי במחלוקת, אז בלי לדבר יותר מדי, בוא פשוט נתחיל. האם אי פעם טעית אם מגיע לך יותר מלהחליק ימינה ושמאלה ללא תוצאה? האם אי פעם חלמת על כסף מערכות יחסים מתוך מקום של חופש ובחירה, מבלי להתפשר או להתבאס? קוראים לי אוסיף גונן, ובשנים האחרונות השגתי בדיוק את זה. הערוץ הזה הוא בשבילך? אז הנה זה בא. אז לא אני הראשון להגיד את המשפט שאתה סך הכל של חמשת החברים הכי קרובים אליך. בסופו של דבר לכל אחד מאיתנו יש את קבוצת החברים שהכי קרובה אליו. והכרנו את האנשים האלה במהלך החיים שלנו, בתיכון, בצבא, באוניברסיטה, בעבודה. ולאנשים האלה יש השפעה גדולה על החיים שלנו. והרבה פעמים אנחנו אוהבים את האנשים האלה והם אוהבים אותנו, אבל בסופו של דבר הם משפיעים לרעה על חיי הדייטינג שלנו, והנה למה. אז יש כמה סיטואציות שחוזרות עצמם כל הזמן. הסיטואציה הראשונה זה שאתה לא מצליח עם בחורות, וגם החברים שלך לא מצליחים, אוקיי? והרבה פעמים החברים האלה נמצאים במה שאנחנו קוראים לו מנטליות של קורבן. מה זה מנטליות של קורבן? מנטליות של קורבן זה בעצם להיות זה שמשליך את הבעיות שלו על הסביבה ולא לוקח אחריות על הבעיות שלו, אוקיי? זה אותו אחד שאומר, שמע, פשוט, זה לא אשמתי, אני ניסיתי, הבחורות בארץ לא רוצות להכיר, וזה לא אותו אחד שאומר, רגע, בוא נלמד, בוא נבין, בוא נחקור, בוא נשנה את הסיטואציה, אוקיי? ואתה יכול לראות את זה ככה, תחשוב שיש לך את המשחק ביליארד, יש לך את הכדורים הצבעוניים ויש לך את הכדור הלבן, הקורבן הוא כמו הכדורים הצבעוניים, הוא מושפע מהסיטואציה. הווינר, מי שנמצא בווינר מיינדסט, הוא כמו הכדור הלבן, הוא משפיע על הסיטואציה. ובעצם החברים האלה הם במנטליות של קורבן, הם בדרך כלל מתלוננים, או בעצם לא באמת מדברים על הנושא, או לא באמת משתפים אותו, הם יושבים כל חמישי באותו מקום, אוכלים את אותו ג'אנק פוד, מרחלים על אותם אנשים, סביר להניח, הם גם לא מתאמנים ולא באמת לוקחים אחריות על החיים שלהם, הם פשוט חיים את החיים שלהם באיזשהו תדר נמוך כזה, סביר להניח שהם גם מעשנים או מעשנים גרס, כן, ובסופו של דבר, תקועים באותו לופ במשך שנים, והם אף פעם לא מדברים על זה שהי, אנחנו תמיד יושבים פה רק גברים, ואף פעם לא היו פה אשכרה בחורות, מה אנחנו עושים, איך אנחנו משנים את זה. והרבה פעמים החברים האלה באופן מפתיע היו דווקא ביקורתיים כלפי אותו גבר שוואלה פתאום מנסה, שלוקח פעולה, שמעיז, שלא בכך מצליח על הפעם הראשונה, אבל לפחות מנסה. וזה משהו שאני רואה שחוזר עצמו אצל הרבה מהלקוחות שלי, במיוחד יותר צעירים שוואלה, הם פתאום לוקחים אחריות על החיים שלהם, הם פתאום מנסים לשנות, והם פתאום מתחילים לראות ניצנים של התקדמות, וזה דווקא החברים הקרובים שלהם שפתאום מותחים ביקורת, שפתאום אומרים להם שהם לא בסדר, שפתאום הם אומרים להם זה לא יצליח. ולמה? כי עמוק עמוק בלב הם מפחדים והם מקנאים, כי הם יודעים שלהם אין את האומץ, ועמוק עמוק בלב הם מתפללים שלא תצליח. ואתה יודע למה? כי אם אתה תצליח, מה זה אומר עליהם? זה אומר שהם יכלו להצליח, אבל הם בחרו להיות קורבנות. הם בחרו לשבת, לרחל, לעשן, לאכול ג'אנק פוד, ולא לקחת אחריות על החיים שלהם. והתת מודע שלהם לא רוצה להודות בזה, כי זה אומר שהוא יצא פרייר, והוא יכול לעשות שינוי, אבל הוא צריך לעבוד קשה עבור זה. ואנחנו כבני אדם לא אוהבים לעבוד קשה, הגוף שלנו רוצה לשמר אנרגיה, אוקיי, ולהישאר באזור נוחות, ופתאום שהם רואים אותך, יוצא מאזור הנוחות, מעיז, מנסה, ובסוף גם מצליח, הם לא אוהבים את זה. אז הם ינסו לגרום לך לסטות מהדרך שלך, והם אפילו יבקרו אותך, והם אפילו יעשו לך בושות מול חברים אחרים, מול אנשים אחרים, או אפילו כשאתה נמצא עם בחורה, הם יעשו לך בושות, אוקיי? כי עמוק עמוק בלב הם לא באמת רוצים שתצליח. עכשיו, אני לא אומר שצריך להפסיק להיות חבר שלהם, אבל אני כן אומר שהגיע הזמן להתחיל להקיף את עצמך באנשים חדשים, אוקיי? באנשים שכן שואפים, שכן מנסים, שכן מדברים בפתיחות על הבעיות שלהם, שכן מנסים לשפר, שכן מחפשים פתרונות. דרך אגב, אם אתה מחפש אנשים כאלה, תרגיש חופשי להצטרף בחינם לקבוצת הפייסבוק החינמית שלנו. זאת קבוצה חינם, יש לינק למטה, תלחץ עליו, ובעצם זאת קבוצה ששם אני נותן תוכן אקסקלוסיבי מדי יום שאני לא יכול לתת ביוטיוב, וכמובן אני עונה על שאלות של אחרים. אז תלחץ עלי למטה ותצטרף.
ואני חושב שאולי החלק הכי גרוע בזה שלכל החברים שלך יש זוגיות, זה גם שאין לך עם מי לצאת, אוקיי? ואתה מוצא את עצמך בספירל השלילית הזאת, שאין לך עם מי לצאת, אתה לבד, ואז זה עוד יותר קשה להכיר בחורות חדשות, ואז אתה מוצא את עצמך לבד יותר, ואז זה נהיה אפילו עוד יותר קשה, אוקיי? זה איזושהי ספירל השלילית. עכשיו, קיימת עוד סיטואציה שיש לך חברים שהם פשוט טבעיים. הם פשוט באופן טבעי טובים עם בחורות, אוקיי? והרבה פעמים בחברים האלה, עם כמה שהם אוהבים אותך, הם יוצרים עבורך איזשהו סינריו בלתי אפשרי. כי בעצם הם בשלב הרבה יותר מתקדם ממך בחיים מהבחינה הזאת, ולידם אתה תמיד תהיה יותר קטן, אוקיי? לידם כל פעם כשלמשל תצאו לבר ותכירו בחורות, הבחורות תמיד יעדיפו אותם, כי לא משנה כמה אתה התקדמת ולא משנה כמה אתה צברת ביטחון, עדיין לידם אתה מרגיש באיזשהו מקום קצת קטן, וזה קצת כמו שכשאתה ילד, אוקיי? ואתה יודע, יש לך אבא שהוא מאוד מאוד דומיננטי והכל, ואפילו כשאתה כבר גדל ואתה מתבגר, עדיין באיזשהו מקום ליד אבא שלך אתה מרגיש פחות בשליטה, אוקיי? מאשר כשאתה פשוט לבד, אתה עם עצמך בלי תחרות לידך. ובדרך כלל כשאתה בסיטואציות האלה עם החברים האלה, זה הרבה יותר קשה to step up, זה הרבה יותר קשה להיות הדומיננטי בחבורה, זה הרבה יותר קשה להיות זה שבעצם הבחורות הולכות אליו בהתחלה, כי סוג של כבר התרגלתם שהבחורות הולכות אל החברים שלך, נכון? התרגלתם לזה וזה קורה באופן די טבעי, וזה יותר קשה, מה שנקרא, לעבור אותם באיזשהו מקום. אז סיטואציה מאוד בעייתית, כן? אבל עוד סיטואציה מאוד בעייתית זה שהם מאוד טובים עם בחורות, אין להם מושג איך, ולכן נותנים לך גם מצוות שהן לא באמת מועילות, הם אומרים פשוט תהיה מי שאתה, פשוט תגיד מה שבא לך, אל תחשוב בכלל, כך, שתהיה את זה, שתהיה משהו ויהיה בסדר, נכון? זה לא עוזר, אוקיי? כי לא רק שזה לא עוזר, זה אפילו עושה יותר גרוע. כי מה אתה אומר לעצמך עכשיו? אבל רגע, ניסיתי להיות מי שאני, ולא הצלחתי, זה לא עבד. אוקיי, אז מה אתה אומר רגע, מי שאני זה לא מספיק טוב בעצם? מה זה עושה למיינדסט שלך? אוקיי, זה גורם לך פחות להאמין בעצמך, זה מוריד לך עוד יותר את הביטחון. אוקיי, אז מאוד מאוד חשוב שתשים לב לסיטואציה הזאת, ולמען האמת זה אפילו הולך ונהיה יותר מלוכלך מזה. מה הכוונה? הרבה פעמים החברים שלך, הם סוג של השתמשו בך כדי להיות יותר מושכים. אני יודע שזה נשמע מלוכלך ואני לא אומר שהם עושים את זה בכוונה, אבל אני בהחלט אומר שזה קיים. אז למשל, אם אותו בחור נניח מ-1 עד 10 מושך 7, אוקיי? כשהוא לידך ואתה למשל קצת פחות חסר, יש לך פחות ביטחון עצמי ממנו או אתה פחות יודע מה לעשות ממנו, והוא כביכול המנטור, נכון? הוא כביכול הבחור שהוא יותר דומיננטי מבין שתיכם, אז הוא עכשיו, אם הוא היה מושך 7 מתוך 10, הוא עכשיו 8 או 9 מתוך 10. נכון? כי משיכה זה גם משהו יחסי, אוקיי? אותו בחור הוא לבד פחות מושך מאשר כשהוא איתך ביחד, והוא כביכול הדומיננטי מבין שתיכם. עכשיו, אני לא אומר שהם עושים את זה בכוונה, אבל הרבה פעמים הם ישלחו אותך לכל מיני משימות בלתי אפשריות. הנה, תיגש אליה ונמצאת עם זה 200 בחורות, אוקיי? וכל מה שהם עושים זה להוריד לך את הביטחון. הנה, אבל ניסיתי לעזור לך, למה אתה לא עושה, נכון? והם סוג של עוזרים לך, אבל הם לא באמת עוזרים לך. ולכן זה חשוב שתדע שבסיטואציות החברתיות האלה, אל תיתן לזה להוריד לך את הביטחון העצמי. תהיה מודע לזה שיש כל מיני משתנים וכל מיני פקטורים שמשתנים בסיטואציות החברתיות האלה. אז אל תיתן לזה להוריד לך את הביטחון העצמי. אל תיתן לזה להוריד לך את התקווה שוואלה, אתה באמת יכול להצליח. כי אתה רק צריך לבנות את זה נכון בצורה חכמה כמו שצריך. עכשיו, אם אתה רואה את הסרטון הזה, אני רוצה להגיד לך שהגיע הזמן להקיף את עצמך באנשים שחושבים כמוך, שלוקחים פעולה, שמתחייבים להצליח, שמוכנים להודות בינם לבין עצמם בחולשות שלהם, בחסרונות שלהם, והם מחויבים להפוך להיות הגרסה הכי טובה של עצמם. עכשיו, אם אתה בחור איכותי שרוצה לצאת ליותר דייטים, וכמובן שהדייטים האלה ילכו לך טוב, אתה רוצה להתייעץ איתי באופן אישי ובחינם, אני מזמין אותך לשרן שיחת ייעוץ חינם איתי, יש לינק למטה, אתה לוחץ עליו, זה מוביל אותך לדף, אתה בוחר יום, אתה בוחר שעה, ואני או אחד הנציגים שלי נחזור אליך לשיחה קצרה שבה נשאל אותך כמה שעות קטנות כדי לראות אם ואיך אנחנו יכולים לעזור לך בצורה הטובה ביותר. במידה ונראה שאכן המצב הוא שאנחנו יכולים לעזור לך, אנחנו נתאם לך שיחת ייעוץ חינם אחד על אחד איתי. אז תלחץ על הלינק למטה ואני כמובן
אראה אותך בסרטון הבא.